נכון. הצורה שאתה רוצה לשבת על כיסא. נכון. והצורה של הצורה זה כיסא לבן. והצורה של הצורה של הצורה זה כיסא לבן מהחדר ההוא. כן, אבל בדוגמה שהבאת, אוקיי, אם אני מקבל את ההסבר הזה, אז אני לא מבין את ההמשך, שנייה, למה? בגלל שאז... איזה המשך? את ההמשך ש... את ההמשך של הפרק הזה. אז לא את ההמשך, אתה מתכוון לומר, אני לא מבין מה הכוונה מהות וצורה עם אחד. לא, לא, בכלל לא, לא הגעתי לזה. מה שאני הבנתי במהות וצורה, נגיד שיש מהות שזה כיסא, רעיון של כיסא, וזה כיסא, זה צורה. לא בדיוק. אוקיי, אז לא הבנתי. לא בדיוק, לא בדיוק, לא בדיוק, כי גם זה זה רעיון של כיסא. לא בדיוק, מה ההבדל בין המהות לצורה? זה אותו דבר אמרת. רעיון של כיסא או... יש כיסא ויש את הכיסא הזה. המהות היא כיסא, הכיסא הזה הוא צורה של כיסא. יש כיסא ויש את הכיסא הזה. הכיסא הזה הוא צורה של כיסא. כמו שאני מבין את הדבר הזה, הפלסטיק הזה, אוקיי? הוא צורה של כיסא? לא. אוקיי. הפלסטיק הוא צורה של כיסא? לא. הכיסא הוא צורה של פלסטיק. מה יותר נכון לומר? הכיסא הוא צורה של פלסטיק או הפלסטיק הוא צורה של כיסא? זה פלסטיק בצורה של כיסא. יפה. אז מה המהות? הפלסטיק, מה הצורה? כיסא? אתה צריך אמרת, פלסטיק בצורה של כיסא. פלסטיק שבא לידי ביטוי בצורה של כיסא. אז לא הבנתי בכלל מה זה מהות ומה זה צורה. אבל המהות יכולה גם להיות צורה. עכשיו אתה מתחיל להבין. זה מה שאני מתחיל להבין. שוש. שם, נכון. תקשיבו. אם נגיד אנחנו מדברים על כיסא ואומרים שהקלאס... רגע, רגע, רק אני רגע רוצה להגיד לך עוד דבר, עוד דבר, שנייה. מהות וצורה, גם במהות יש... יש נגיד את המהות הראשונה, את המהות של המהות, המהות הפנימית, יש כל מיני דברים. אני מסביר לך את הפשט איך מתחילים בכלל לזוז במהות וצורה הזה. Mm-hmm. אתה נגיד לדוגמה אומר, אני רוצה משהו. נגיד אני רוצה משהו, ואז אומרים, מה המהות? אתה רוצה את המשהו או אתה רוצה את מה שהמשהו ייתן לך? מה חשוב לך יותר? אתה אומר שמהות וצורה זה תמיד מושגים יחסיים בקונטקסט. נכון, yeah. יכול להיות גם הפוך, יכול להיות שבכלל זה הפוך לגמרי, שהמהות היא, okay. שהמהות היא הצורה, צורה. כשאנחנו מדברים על היש והאין, אז הם גם כן יחסים בקונטקסט. לא, רגע, רגע, קודם כל בוא נלך על הבסיס. לא, שנייה, אני, אז תראה. שם מדובר על משהו אחר. לא, רק שנייה, תראה. רגע, אם אני מקבל רגע, את ההסבר שלך, שנייה. רגע, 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 okay. לפני כן, לפני כן, בוא נלך מדורג, חכה, okay. אנחנו נדבר בנחת. חכה, נגיע לשם, המהות הצורה, הכל נסביר. קודם כל בוא נלך לבסיס, מהות וצורה, הבנו? כן, אוקיי. בוא ניתן דוגמה. נגיד, נעל, זה מהות או צורה? נעל זה... מהות. לא, מה התשובה? תלוי. תלוי ביחס למה. הבנתי, אוקיי. אם תגיד נעל שחורה, אז הנעל היא המהות, השחורה היא הצורה. נגיד. אם אתה יכול להגיד, איך נגיד נעל יכולה להיות צורה? אתה יכול להגיד, תביא לי משהו שאני לא אהיה עייף. כן. אז אתה יכול להגיד לך, תביא לי כפכף, תביא לי נעל, תביא לי סנדל. תבין, זה כבר צורה של משהו מהותי יותר. אוקיי. תלוי, מאיפה מסתכלים על זה? אוקיי. נגיד אלוהים, הוא מהות או צורה? תלוי מאיפה מסתכלים על זה. אם תגיד, אוקיי. אם תגיד אנחנו ביטוי שלו, אז אנחנו צורה והוא המהות. אם תגיד הוא ביטוי שלנו, אז הוא צורה ואנחנו מהות. אוקיי. תלוי מאיפה תסתכל על זה. אוקיי. זה קודם כל הבסיס של מהות וצורה. זה הבסיס אוקיי. שמנו מתחילים את הלשות בנהר. אוקיי. יפה. למה זה לא מוסבר פה בספר? סתם שאלה. כדי שיהיה לך לבוא סיבה לשאול אותי. כתוב שם, וביארתי את זה במקומות אחרים, לא אתה אומר? קראתי את ארבע ספרים, זה לא מבואר הנושא הזה. לא, כי זה לא אתה למעלה. אולי פספסתי. תקשיב. קודם כל הוא נתן לך תשובה נכונה. אמרך, אולי זה כתוב ולא הבנת. אוקיי. ואני מניח שאתה גם תמצא פרק שאומר איך למצוא את המהות של כל דבר, ומה זה מהות, וגם את זה תמצא. אתה לא באמת זוכר את כל מה שקראת, ואתה אומר לי, לא כתוב. יכול להיות. יפה. עכשיו תראה, הרעיון אומר ככה, שאם בן אדם לוקח צורה, שזה אומר סתם משהו, זה בדיוק זה אומר, מה כך? בן אדם מתחיל מצורה, נגיד אני רוצה משהו. אז הוא אומר, אני נגיד מה אתה רוצה? נגיד אני רוצה שיאהבו אותי, נניח. ואז הוא מתחיל לשאול, אוקיי, אני רוצה שיאהבו אותי, מה המטרה של זה? זה כאילו לשאול מה המהות של זה, לשאול מה המטרה של זה, או מה הסיבה של זה, או מה גורם לזה, זה כאילו מה המהות של זה, או מה זה אומר, זה מה המהות של זה. למה? אני רוצה שאהבו אותי כדי לאהוב את עצמי נגיד. לדוגמה, אז למה אני רוצה לאהוב את עצמי בשביל ככה בשביל ככה? אז פתאום אומר, ולמה אני רוצה את זה כדי שאהבו אותי? אז פתאום הוא בכלל אמר שהמהות היא בכלל בחוץ וזה מוזיף את הכל הפוך. זאת אומרת שמהות של משהו יכולה להיות או ההגדרה הכללית שלו או הסיבה שלו. אתה נתת פה שתי סוגים שונים של מהויות בצורה מסוימת. השאלה, מה ההגדרה של מהות? עכשיו. השאלה מה ההגדרה של מהות. עכשיו, אם אתה רוצה הגדרה יותר כללית, לא יודע מה אתה התכוונת כשאמרת מהות. אני אסביר לך.
המהות, הכוונה המהווה. מה זה מהות? מהווה. הדבר שמאפשר את קיומו של הדבר, של הדבר. מהות זה מלשון הוויה. מהות זה מהווה, אוקיי? המהות של הדבר זה מה שמהווה את הדבר. מה שמאפשר לדבר לקרות, זה מה שמאפשר, סלש מסובב, סלש גורם לדבר לקרות. אבל זה בדרך כלל יש מספר מסובב. לדוגמה, המהות של הכיסא היא אטומים, נניח. המהות של הכיסא, כל המציאות היא המהות של הכיסא. כי אם היה חסר במציאות פסיק אחד, אולי הכיסא הזה לא היה. אוקיי, בסדר. בהנחה שמה שאמרת זה נכון, אז אכן כל המציאות היא המהות של הכיסא. אז אתה מחלק את זה לאין סוף מהויות שונות, או אתה אומר כל מה שהוא? מה זאת אומרת אין סוף מהויות שונות? לא, עוד פעם. יש לנו את המהות הראשונה. שהמהות הראשונה היא המחויב, יש לנו מחויב ואפשרי. המהות הראשונה זה מחויב. שנייה, שהמצלמה הזאת תהיה פה, יש לה את החלקים, את הפלסטיק, את הברזל, את התוכנה בפנים, את ההדשה, זה. כל אחד מהדברים, הטכנולוגיות שהיו צריכים להתקיים בעולם, כדי שהמצלמה הזאת תהיה פה ותוכל לעבוד כמצלמה. אז זה, אין, זה או רשימה לא אינסופית, נגיד רשימה סופית של מהויות, או שכל הרשימה הזאת ביחד היא המהות. כי היא מאפשרת את הקיום של המצלמה. תשובה. תלוי מה חשוב לך יותר. אם חשוב לך יותר הפונקציונליות של המצלמה, אז הם, אתה אומר, הם מהווים את הדבר. נכון, זאת האמת, הם מהווים את הדבר. בצד שני, מה מהווה אותה? משהו אחר? מה מהווה אותה? משהו אחר? בצד שלישי, מזווית מסוימת, לא, המהות היא זה הצילום, המהות היא זה לא הפלסטיק. אז המהות של המצלמה היא לא דבר קבוע, אתה אומר, זה תלוי בצורת ההגדרה, בקונטקסט של הדיון, איך אתה מסתכל על זה, אין מהות למצלמה הזאת בעצם, אתה מבין מה אני אומר? אני הבנתי בהתחלה איך שאתה משתמש במהות, שקראתי בספר, הבנתי בטעות. שם מדובר, לא הבנת בטעות, מה שאמרת זה נכון, תקשיב. אוקיי. איך אני יודע שמשהו הבין זה לא בטעות וזה נכון? כי חייב להיות שמשהו הבין זה גם נכון. אין דבר כזה, קראתי והבנתי משהו בטעות. לא יכול להיות שמה שהבנת זה טעות. נכון. כי איכשהו חייב להיות שזה גם נכון. יפה, אז תכף נסביר איפה מה שהבנת, לא משנה מה הבנת, איפה זה גם נכון. בפרט שבהתחלת הספר כתוב, שאם הבנת אותו ולא הבנת שהספר שלו נכון, אז אתה גם בטעות. ככה שאם הבנת אותו בטעות, זה לא אומר שהבנת בכלל את הפירוש הנכון. אוקיי. טוב, תסתכל, תראה איך זה עובד. יש לנו סוג של משפך כזה, בסדר? בדימוי, בציור, יש לנו משפך. מפץ גדול, אז ממנו מתפוצץ. משפך, נניח, בסדר? ויש לך את הנקודה למטה שהיא המהות. מה זה אומר המהות? המהות פירושו הדבר שתמיד קיים. המחויב. הדבר שגם אם העולם והם לא יהיו קיימים, הוא עדיין יהיה קיים. המהות, שזה נקרא המהות הראשונה. הדבר שקיומו אינו תלוי בדבר. הדבר שקיומו הוא סיבת עצמו. טוב. אוקיי, זה ההגדרה של המהות הראשונה, המהות הכללית. הדבר שהוא תמיד קיים, הדבר שקיומו נצחי, הדבר שאינו יכול לא להיות, הדבר שאינו יכול לא להיות קיים, או הדבר שגם אם הוא לא יהיה קיים, זה בעצם אומר שהוא קיים. הדבר שאי אפשר שהוא לא יהיה קיים, הדבר שהוא תמיד נכון, הדבר שקיומו מחויב, הדבר שאין אפשרות שהוא לא יהיה נכון, האמת אובייקטיבית, האמת אוניברסלית, משהו כזה, בסדר? המהות. הקיום, בסדר, הקיום, במובן שאין לו הפך, שגם האי-קיום, גם הוא קיום, לא משנה, משהו כזה. זה המהות הראשונה. מתוך המהות הזאת, עכשיו יש לך אינסוף דברים שיוצאים. וביניהם יש מערכת יחסים של מהות וצורה לפי ההקשר. פעם יכול להיות שזה מהות, פעם יכול להיות שזה מהות, פעם יכול להיות שזה מהות, זה מהות. הכל סיבוכים ועניינים, אבל תלוי ביחס למה. אם אתה מסתכל מפה, זה, אז זה המהות כל השאר צורה. מסתכל מפה, זה מהות עכשיו. ובסופו של דבר, כל המהויות והצורות כולם, לא משנה אם יש לנו כאן להסתכל עליהם, יש מהות אחת שמהווה אותם. הבנתי אותך. עכשיו, ומה ושהיא, שנייה, תסתכל, שהיא השלמות. שהיא לא צורה מוגדרת, היא סך כל הדברים בבת אחת במקום אחד, הדבר שקיומו אינו תלוי בדבר אחר, הדבר ששום דבר לא מהווה אותו, הוא זה שמהווה את כולם. עכשיו, בספר כתוב שאין הבדל בין מהות לצורה. מה זה אומר? שכל הצורות שאתה חווה, שאתה בעצם תחווה אותן כשלמות, כאילו אתה במהות הראשונה. זה הרעיון של הטקסט. שמכילה גם את המהות וגם את הצורות שיצאו ממנה. כאילו האחדות של יש כאילו... לא מכילה, מילה מכילה לא במקום. אחד. מכיל זה עדיין לא אותו דבר. תקשיב, יש לך דף, בסדר? זה צורה, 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 הכל פה זה צורות. אני אוהב זה צורה, צורה של רגש. אני שונא צורה של רגש, הכל זה צורות. אין הבדל בין מהות לצורה. הכוונה היא, זה משהו שהוא כמובן לא הגיוני. הוא לא הגיוני כי הגדרתית, מהות וצורה לשתי הגדרות שונות. מהות זה כאילו כמו הפלסטלין הזה, המהות. הפלסטלינה בצורת משהו, זה הצורה. רגע, למה? ברגע שאמרת שזה תלוי קונטקסט, אז זה רק תלוי באיזה קונטקסט אני נמצא.
פעם. האם... נגיד נעל, נעל שחורה, הנעל הזאת, כן? או נעל, נעל חומה, הנעל הזאת. אז נעל חומה זה יכול להיות צורה מול נעל. כל דבר הוא יכול להיות מהות וצורה, בתנאי שהוא לא באמת המהות הראשונה. חוץ מהמהות הראשונה. מקובל, אוקיי. מה זה המהות הראשונה? הדבר שקיומו לא תלוי בדבר. אוקיי. יפה. עכשיו, מה הרעיון אומר? הרעיון אומר ששום דבר בעולם אינו מושלם. שום דבר בעולם הוא לא מושלם. למה? כי שום דבר בעולם הוא לא סך כל הדברים, אז הוא לא מושלם. זה בצד ההגדרה. ברור. הרעיון אומר, הרעיון אומר שאם אתה תחקור ותגיע לשכל שמחוץ לשכל, תגיע למסקנה שאין הבדל בין השלם לבין כל אחד מחלקיו. אין הבדל במובן של אין שום הבדל. זהו. אין הבדל במובן שאין שום הבדל. כן. טוב, זה... זה לא הגיוני. אם בצד ההגדרה להגיד השלם וסך כל חלקיו, להגיד כל אחד מהחלקים, יש לו את סך כל התכונות של השלם. אין שום הבדל בין שלם לחלק. לא יכול להיות, כי עובדה שזה הוגדר כשלם, זה הוגדר כחלק, נכון? אבל אף על פי כן. שזה, שזה כבר לא הגיוני, כי אם תגיד שאין הבדל בין שלם לחלק, אז אין מה לדבר. באחדות. בשכל שמחוץ לשכל. ובשכל הרגיל? בשכל הרגיל יש הבדל. אוקיי, עכשיו השכל הרגיל... ובשכל עוד יותר גדול אין הבדל בין שני השכלים. כן, אוקיי, אבל השכל הרגיל הוא מוכל בתוך השכל הגדול. אתה לא הבנת אותי. לא הקשבת, אני אמרתי משפט שאתה לא, שאתה פספסת אותו. אני הבנתי שאתה לא רוצה להשתמש במילה מכיל. לא, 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 אני אמרתי משפט ספציפי, תקשיב, כל משפט פה יש לו משמעות. בשכל הגדול אין הבדל בין מהות לצורה. בשכל הקטן יש הבדל בין מהות לצורה. ובשכל העוד יותר גדול אין הבדל בין שני השכלים. זה לא מכיל את זה, זה לא מכיל את זה. אבל יש אחד שבו אין הבדל ביניהם. שוב כאילו השילוב של שניהם ביחד. לא השילוב, אין הבדל ביניהם. אין הבדל ביניהם. הוא לא גם וגם, הוא לא גם רק וגם, לא, לא. אין הבדל. זה אומר אין הבדל בין מהות לצורה. זה אומר יש הבדל בין מהות לצורה. וזה אומר אין הבדל ביניכם. בסדר? אוקיי. יש נפרדות שאומרת יש הבדל, יש אחדות שאומרת אין הבדל, ויש אחדות האמיתית שאומרת אין הבדל בין אחדות לנפרדות. אוקיי, ואיך אתה, מאיפה השגת את המסקנה שיש כזה שכל? עכשיו תבדוק עם עצמך כל דבר בעולם, לדוגמה, מה המהות של הכיסא? מהו כיסא? מהו כיסא? כיסא הוא דבר שיושבים עליו. מהו דבר שיושבים עליו? מה ישיבה? מהו דבר? מהו משהו? תחקור, ואז תגיע לאיזו תובנה שכיסא הוא צורה של משהו שקיים. ואז תשאל במה היא צורה, במה הוא קיום, ומה ההבדל בין צורה לקיום, ומה... תחקור את הדברים האלה, עד שבסוף, בסוף, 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 אתה תראה שאין הבדל בין הצורה לקיום, למהות, לזה, לשם. זה הכל, ואז אתה תראה עוד אחד קדימה שגם אין הבדל בין להגיד, אין הבדל יש לי. מתי הפעם האחרונה שישבת לשאול את עצמך מה זה כיסא, וכל תשובה שקפצה שאלת ומה זה, ומה זה, ומה זה, ומה זה? לא, בסדר, את זה אני מבין, אני גם הבנתי נגיד על אין הבדל ויש הבדל. קחו לי דוגמה רצון. מתי הפעם האחרונה שלקחת רצון ואמרת למה אני רוצה את זה? כי... אבל על הכי שאלת עוד פעם למה אני רוצה את זה, עד זה שהם... פשוט, זה פשוט, זה קל להבין, אוקיי. לא, אף, אבל אף אחד לא הגיע לסוף. מה עשו מה התשובה בסוף? קל להבין את זה, אבל מה התשובה? אני כל הזמן עושה את זה. אבל מה התשובה בסוף? למה אתה בסוף רוצה את זה? למה אתה מראית את השקל? יש רצון אחד שזה הרצון של הבן אדם להתקיים. ולמה הוא רוצה להתקיים? כי ככה הוא מתוכנת. ולמה ככה הוא מתוכנת? כי ככה המציאות בראה אותו. כי ככה היא קיימת. ולמה ככה היא קיימת? כי... כי... אז תגיד שאתה לא יודע, מה... לא, אני יודע. למה אני לא יודע? שאלתי למה, מה התשובה? למה היא קיימת? כי היא כך היא קיימת. תשובה שלך ישנת לך אותנו, למה? אוקיי, ובסוף יש את המציאות. יש לו ניסיון, אתה פרוטיפיפ. המהות הראשונה שאי אפשר לשאול עליה למה. מה? המהות הראשונה זה המהות שאי אפשר לשאול עליה למה. זה מה שאתה מתכוון. המהות הראשונה זה המהות שאי אפשר לשאול עליה למה. זה הגדרה טובה, לוגית זה לא יכול להיות, כי כל מהות יכול לשאול למה היא כזאת ולא אחרת, נכון? ולכן המהות הראשונה זה המהות שכשבה יש שכל אחר שאין שאלה למה. למה אתה קורא לזה שכל אחר? אני אומר לך שבשכל הרגיל אתה כל דבר יכול לשאול עליו למה. בשכל הרגיל. יש לך גם מתחת לשולחן שם. לא יודע, בשכל שלי... אולי היה לי את השכל הרגיל, אבל בשכל שלי זה... תראה, כל מקום שהלכתי ללמוד, אז יש לנו את ה-existence, כן? שאי אפשר לשאול עליו למה, או את הטאו שאי אפשר לשאול עליו למה. מי אמר שאי אפשר לשאול עליו למה? זה שלא יודע מה התשובה. מה לך פה לא שואלים. אבל לוגית, אפשר לשאול עליו למה? תשובה? כן. מסקנה, תמשיך לשאול, לא הגעת לראשון.
אתה הבנת מה אמרתי? אני הבנתי מה אמרת, לא בטוח שאני אקבל את זה. אבל בסדר, אוקיי. נחשוב על זה. אוקיי, מה אתה הבנת? דבר, דבר, שוטף אותנו. מה הבנתי? כן, לגביך, מה הבנת מהשיחה הזאת? שאני רק צורח. פה? טוב, זה מה שהוא הבן לזה. טוב, הבנו? מה זה אומר פרקטית? זה אומר שכל אחד לוקח דבר ושואל מה המהות שלו, לדוגמה. כאשר מספרים לך בחדשות ש... עכשיו ירו פצמרים לדרום, נניח. עכשיו שואל את עצמך, אוקיי, סיפרו לי סיפור, מה סיפרו לי? משהו מסוים, עכשיו, מה המהות של מה שסיפרו לי? שיש עכשיו אופציה למלחמה חדשה. יש עכשיו זה וזה, זה המהות. ומה המשמעות של זה? שיהיה ככה וככה, ומה המשמעות של זה? שיהיה ככה וככה. ואז אתה שואל, מה המשמעות, מה המשמעות, מה המשמעות? ואז אתה מתחיל לפתח, לראות מהויות וצורות. עד שבסופו של דבר, אתה מגיע, ואז בסופו של דבר סיפרו לי שמה המהות של מה שסיפרו לי זה שקרה משהו איפשהו. במקום בזמן מסוים קרה משהו מסוים. ואז אתה חוקר, אוקיי, ומה המהות של זה שבמקום בזמן מסוים קרה משהו מסוים? מה זה קרה? מה זה מקום? מה זה זמן? ואז אתה נכנס, ואז אתה אומר, רגע, מה זה מקום וזמן בכלל? מה זה קרה? מה זה שינוי? אתה כאילו במקום, כאילו זה כבר השאלות יותר אבסטרקטיות שהן מקיפות את כל האירועים. מה המהות של שינוי? מה המהות של אירוע? מה המהות של צורה בתוך מקום וזמן? מה המהות של הבדל בין דבר לדבר? מה המהות של ההבדל בין מה שישנו למה שאיננו? יש משהו שיש משהו שאין? מה ההבדל ביניהם? מה מהות ההבדל בין מה שיש למה שאין? כשבן אדם אומר לדוגמה, אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע. הבנו שאתה רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, אבל מה המהות של זה? מה עומד מאחורי זה שאתה רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? מה מהווה את הרצון שלך להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? מה מהווה את ההבדל בין הטוב לרע? למה הטוב הוא טוב והרע הוא רע? מה מהווה את ההבדל ביניהם? מה מייצר את הפער בין הטוב לרע? אני אגיד בן אדם אומר, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. מה המהות של זה? מה זו המהות של זה? מה מהווה? מה גורם לזה שאת זה אתה רוצה ואת זה אתה לא רוצה? מה מהווה את הרצון שלך? מה גורם לכך שיש לך פה תחושה? אתה אומר, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. מה ההבדל בין רוצה ללא רוצה? אז מה אתה תגיד לי? שאת זה אני רוצה, אני לא רוצה. מה יוצר את ההבדל הזה? ומה עשוי רצון? ומה עשוי לא רצון? תראה, נגיד שאני לוקח שולחן מעץ וארון מעץ. מה זה עשוי? זה ארון, זה שולחן. מה ההבדל? מה עשוי? מעץ. אוקיי, אני לוקח רוצה, לוקח לא רוצה. ומה הם עשויים? מה עומד מאחוריהם? מה יש מאחורי הרוצה והלא רוצה הזה? אבל הכלום הזה, תראה איזה ברדק הוא עשה, מכלום נהיה לך רוצה ולא רוצה. זה כל העניין, שאני מתפלא איך הוא עושה כזה ברדק. יפה, אבל אתה לא באמת בטוח שזה כלום, אתה רק אומר, תשובה, אתה עושה כלום, בוא נגיד שזה כלום. אולי הוא לא באמת עושה ברדק. אני לא יודע, אתה קורא כלום. לא, אני לא קורא, כאילו, משהו שאי אפשר להגדיר. אתה לא באמת יודע, תראה, אתה לא באמת גילית וחווית שזה כלום, אתה רק אומר, טוב, אין לי מושג, יאללה, בוא נגיד שזה כלום, נסגור את העניין. מה זה אומר? השאלה שמה זה אומר זה לא שאלה. השאלה של מה ההבדל בין רוצה ללא רוצה, זה שאלה, זה לשאול בעצם מה המהות של הרוצה, מה מהות ההבדל בין רוצה ללא רוצה. אני אגיד לכם מה מהות ההבדל בין רוצה ללא רוצה. שרוצה זה תחושה, ולא רוצה זה גם תחושה. כל תחושה זה אותו דבר. והמהות של ההבדל בין רוצה ללא רוצה זה הבדל בשתי תחושות. ומה ההבדל בין התחושה לרוצה הזאת, שפה יש משהו מסוים ופה אין משהו מסוים. ומה ההבדל בין התחושה של מה שישנו לתחושה של מה שאיננו? מה ההבדל בין המשהו למשהו? איך בכלל אני חייב בין משהו למשהו? עניתי לך, מה ההבדל בין המשהו למשהו? שפה יש משהו ופה אין משהו אחר. אז אתה אגיד מה... מה ההבדל בין התחושה שיש פה משהו לתחושה שאין פה משהו? מי החליט שפה יש ופה אין? מי החליט שזו התחושה הזאת נכונה ואובייקטיבית וזה? היא סובייקטיבית, אז אם היא סובייקטיבית, אז נגמר המשחק, זה הכל. כן. אתה עדיין תקוע עם הסובייקטיביות, לא? לא. זה עדיין בשכל. נכון, כשאתה בשכל שלך, אתה חווה את ההבדל, אבל אם אתה אומר, האם באמת יש הבדל בין המקום שבו אני חווה שיש למקום שבו אני חווה שאין, ואז נגמר המשחק. אתה יודע מה אני כן חווה? למה נגמר המשחק? שיש. באמת אין, נגיד באמת... כשאתה שואל, התשובה היא שאתה לא באמת יודע. אבל זה לא, הבנתי שאני לא באמת יודע. אתה באמת לא יודע. ואם אתה באמת לא יודע אם יש הבדל או אין הבדל, בין יש לאין, אז אין משחק. זה לא הבנתי שאין הבדל, אני לא יודע שיש הבדל. אני תקוע. אני תקוע אפשר גם לקרוא לזה. שיש הבדל, אבל גם נכון יש הבדל, יש טוב. עוד פעם חזרנו לשיחה היא? כן. יש הבדל. אנחנו עושים בדיוק אותו שיחה.